שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט. כאן עידו, והיום אני רוצה להראות לכם את הדלת הזאת שבניתי, שהיא בעצם 4 על 4, מאוד מהירה. ככה נסגרת, אני אנמיך טיפה, וככה נפתחת, ממש מהירה. מי ששם לב שזה גם איזה עושה ראש, מי ששם לב שעכשיו אסתכל את הצורה של הדלת, שאני אפתח אותה וסגור אותה שוב, היא משתנה. יש לה שלוש צורות, את זה, את זאת, ואת זאת. עכשיו, זה לא באמת הרוחב של הדלת, כן? הרוחב שלה זה לא עכשיו יהיה שבע. הרוחב שלה בעיקרון הוא 4, שאתה רוצה להשתיר את הרדסטון כי זה מבהיל, זה קטן יחסית לדבר מסובך שכזה, שכמובן לא בניתי את זה לבד, אבל מישהו מסר ברדסטון שאני משחק בו עזר לי. מי שרוצה ולא רוצה לפנות את זה, כאילו אני לא אתן קישור לעולם, כי אם אני יש פה הרבה דברים שאני מגיע עליהם ועוד לא הראיתי לכם את כל החלטה, אני עוד 1.8 כמו כל החלטה האלה, אז תוכלו להיכנס לסרבר רדסטון, ללכת לפלוט שלי, ככה הולכים לפלוט שלי. יש לי מלא מלא מכונות אצל נמצא בקומה הכי אחרונה, וטוב, אז בואו נראה את רדסטון. אוקיי, אז האמת עכשיו זה לא נראה הכי קטן, אבל בשביל זה זה נראה מאוד קטן. זה גדול קטן, זה נראה ככה. מי שרוצה לראות את זה בלי החלת הבוש כזה, לראות רק את הפיסטאפס, את זה חייבים כדי ש... רגע, זה לא חייבים לך, כן, זה מצד שני צריך את זה. רואים ככה, אני אסתכל על זה ככה שזה מעצבן אותי. קיצור, אתם רואים שזה נראה צורה מוזרה כזאת, לא כל הפיסטונס, כאילו זה דוחף את זה. עכשיו בעצם לפני שאני אראה לכם איך רואים את זה, אני אראה לכם איך זה פועל עם רדסטון בלוק. אוקיי, אז מי שעדיין לא הבין, כך נראה את ה... ככה זה הצורות של הפיסטונס. בעצם, איך זה פועל? קודם כל נפעיל את אלה בנפרד. אוקיי? שני אלה לא, שני אלה לא משתנים אף פעם. שימו לב, תמיד יהיה פה את השניים האלה למעלה, ותמיד יהיה פה את השניים האלה למטה. אומרים שימו לב גם, זה עולה. ועוד זה בעצם הפיסטון סלר רק כדי להשלים את הדלת. זה, אני חושב, אני לא בטוח שתמיד נשאר פה. כן, אתם רואים? עכשיו זה ככה. ועכשיו זה כזה. אז שני אלה נפיל. עכשיו, זה בא. סליחה. זה יורד ככה, נו, איך אני מפעיל את זה עכשיו כדי שזה לא מפעיל את שניהם? ושים פה רדסטון, שמתי פה סלאפ כדי שגם זה לפעד. זה יורד, אחר כך זה, אחר כך זה. אחר כך זה. זה נחזר לפה. שימו לב שמבלי זה יצרנו ריבוע. אוקיי? עכשיו נעשה את אותו דבר בצד השני. נעשה ככה. אז זה יורד.
וככה זה יורד, ואז זה יורד, ואז בעצם שלמנו מלדים. אותו דבר למטה. נעשה ככה, ככה, קודם מתרבק. ככה, ככה, וככה. עוד פעם, זה פועל, זה, זה, וזה. ככה זה נראה. עכשיו, איך שזה נפתח, זה טיפה יותר מסובך. את כל מה שאין לו דאבל פיסטון אקסטנדר, סוגרים. זאת אומרת, שאת... כרגע זה וזה אמור להיות ביחד, אז בסדר. זה ככה, זה סוגרים, זה נעשה ככה, זה סוגרים, את כל מה שאין לו דאבל פיסטון אקסטנדר, זה סוגרים, וזה סוגרים. וגם את אלה סוגרים. עכשיו, זה ככה, וזה נמשך לפה, אותו דבר זה, אותו דבר זה, אלה מושכים לכאן, נשכים לכאן, זה כל אלה מסגרים, ופשוט עושים עוד פעם extend, חזרה כאן, וזה נפתח שוב. אני יודע שזה מסובך, אני יודע שזה ארוך, אני גם לא בטוח שהבנתם. אם לא הבנתם, תחזור על זה כמה פעמים, בסופו של דבר אתם תבינו מה אני עושה, מה, טוב, בסדר. הייתי רוצה להשאיר את זה, אני אראה לכם גם איך לבנות את המסגרת. אז נעבור לשם. אוקיי, אז מה שצריך זה כמובן סטיקי פיסטון, רפיטר, רדסטון, רדסטון טורץ', בלוק, כרגע לא נעשה את זה עם בלוקים של סוואפר, כאילו עם בלוקים כאלה למשל, כאילו, לא נעשה את זה עכשיו כאילו במקום האינבנטורי. מי שרוצה שיקח לו כמוני, כמו שאני עושה, עם שלושה צבעים, input, פתיחה, input, פתיחה וסגירה. וזהו, אם אני לא טועה, obsidian ניקח, כאילו, obsidian ניקח עכשיו. ניקח, בסדר. אז ניקח שתי פיסטונס ועוד שתי פיסטונס, כאן זה בעצם יהיה הגובה. נעשה דבר כזה. ככה. שתיים, אחד, אחד, שתיים. נשים סתם כרגע שורה של כאלה, שנכים במסגרת. פשוט נעשה ככה. סגירת של דלת 4 על 4. ככה. נמשוך 2, זה נהפוך לכאן, נשים עוד דאבל פיסטון אקסטנדר, עוד דאבל פיסטון אקסטנדר, עוד אחד פה, נשבור את זה אותו דבר בצד השני, נמשוך 2, דאבל פיסטון אקסטנדר פה, עוד דאבל פיסטון אקסטנדר פה, ואחד פה. ועכשיו נעשה כמו שעשינו למטה רק למעלה, ככה, ככה. ועכשיו נקים את האופסידיאן, שזה פה. פה, האופסידיאן פה הוא חובה, ברוב דעתות 4 על 4 הוא לא חובה, פה הוא חובה. כי זה דלת, עם... זה דלת שאי אפשר לבנות אותה חצי-חצי. זה הכל או כלום. זה... כי הרבה דברים פה מסתמכים על, למשל, שימו לב למה אני מתכוון. למרות שזה דולק, זה לא נפתח כי זה וזה נפתחו באותו זמן, אוקיי? ואם החלק הזה לא היה פה, אז זה גם היה עולה וזה לא היה משלים דלת 4 על 4. שימו לב, כאילו, איך אני אסביר לכם, זה כמו שזה החלק הזה,
שהוא מפעיל בעצם את הפיסטונס האלה, אתם רואים ששברתי את זה, וזה נדלק. בזכות זה שזה פועל, זה לא פועל. זאת אומרת, כאילו, קשה לי להסביר את זה. אי אפשר לבנות חצי, זה הכל כלום. אוקיי? אז פשוט ניקח את הבלוק שלנו. נשים ככה. וכרגע תקבו אחריי אחד אחד כי אסור לטעות בזה. פה שמים את פיקר 2, הולכים 2 קורה, ככה, ועכשיו נבנה את האינפוט. נשים פה שתי רצון, פה עוד לא, נשים פה בהמשך אבל עוד לא, ככה, וככה. פה, אחד, ככה, ככה, נשים. ככה רצון. ובעצם תבחרו אחד מהצדדים, שימו או פה לבר או פה לבר, זה לא משנה. אילו אותו, ועכשיו שימו פה רצון. עכשיו אפשר את החלק הזה לעשות יותר, כי צריך אותו, וניקח סלאב. סלאב חובה פה, כאילו צריך פה הרבה במקרים סלאב. שים פה סלאב, פה פה סלאב, עכשיו פה שים בפיטר ובלוק. חובה שזה יעבור כאן, שזה ייגע כאילו בפיסטון הזה, ולא לעשות בדבר הזה, וכאילו לשים פה סלאב. אוקיי? לא לעשות את זה. קודם כל, זה לא יעבור. כאילו זה יעבור מכאן, זה יעבור מכאן. עשינו את הדבר הזה, בשביל שזה בכוונה, יפיל פה בפיסטון, ויפעיל גם אותה. אוקיי? אותו דבר נעשה בצד השני. פה סלאב. פה רדסטון. כאילו רדסטון ופיטר. פה רדסטון, רדסטון, ופה סלאב. עכשיו מפה נעלה אחד, שימו לב טוב, פה זה חשוב, נעלה אחד, נעלה עוד אחד, נשאיר בו אותו באותו שורה, פה נעלה בעוד אחד, פה נשים את יתר על ארבע פיקים, נעלה בעוד אחד, עוד אחד, נשאיר לו את השורה. אותו דבר נעשה בצד השני. 1. נעלה בעוד 1. נשאיר בו את השורה. נעלה בעוד 1. נשים פה בפיטר על הטיקים. נעלה בעוד 1. בעוד 1. נשאיר בו את השורה. ו... עוד אשר באותה שורה, סליחה, טעות שלי, נעלה בעוד אחד ופה לאשר באותה שורה. ככה, צורה זו. עכשיו, פה פיטר שתי טיקים, פה פיטר שתי טיקים, פה פיטר טיק אחד ופה פיטר טיק אחד, ושימו לב, זה בדיוק אותם תנאים שיש פה, ולמטה שתיים, ולמעלה, כביכול למעלה. כי זה בעצם כן נוגע בזה אחד, זה בזה, ושתיים בזה. עכשיו פה, שימו לב, אנחנו ניקח פה רדסטון, סלאב וסלאב. ככה, ופה, אנחנו נעלה באחד. עוד פעם. ככה.
ואחד לפני, כאילו אחד לפני סלאב, אנחנו נעלה באחד, עושים קובלו, ופוסר. פה ופה חובה לשים סלאב, כדי שזה יגיע לזה, ואם נשים את זה, אז זה בעצם, זה וזה יעשה אפדייט בעצם לזה, ואנחנו לא רוצים. רוצים שזה יישאר עם ארבע פיקים. ככה. וככה. ורדסטון ורדסטון. ועכשיו סיימתם את החלק של האיכה. חוץ משני אלה. כן, שאלה לא נכון חוצים, אבל נשים אותם עכשיו, זה בסדר. כן. ככה רדסטון. ככה. ככה נשים ככה, שיהיה סימטרי כזה, חמד כזה. אחד ואחד. פה לטיטר. וגם פה לטיטר. ושמיים, וסיימתם את החלק של הפתיחה, של הסגירה. של הסגירה. עכשיו שימו לב, זו צורה מוזרה הולכת לכם שתסגירו. שתפתחו. תודה. משהו מדהים. זה צריך להיות פה, בקיצור, זה לא, זה לא דלת הרבה דבר. יש לנו עוד הרבה. אז נחזיר את הפיסטונס. לא, בעצם לא אחזור את הסטורס. אנחנו כרגע רוצים שזה ייקח את זה. וזה בעצם חלק של הסגירה מחלק שלו. אז את זה, את זה אנחנו חלק של הסגירה. כי פה אנחנו יכולים לעשות ככה. ופה אנחנו יכולים לעשות ככה. ועכשיו בעצם. נעשה את הדבר הזה. ונעשה את זה לפה. ואת זה לפה. ואני מקווה מאוד שלא שומעים אותי חלש. אז שים לב, עכשיו זה ימשוך את זה לכאן. אוקיי? אם לא שמתם לב, אז שימו לב. טוב טוב איך הפיסטונס ששימו לב עכשיו איך זה עושה אקסטנד נורא נורא קטן של לראות בואו נעשה את זה עוד פעם ואני אקרב את הלבר למקום אחר בואו ננסה הנה, פה אתם מציעים שימו לב איך הרפיטר הזה עושה אקסטנד זה אם הצלחתם לראות וזה שולחת בעצם את הבפליקן, בעזרת הרפיטר הזה. אוקיי? אותו דבר זה עושה לזה. שימו לב שזה צמוד לזה כרגע. אופס. יהה. אופס, אופס. אומרים אוקיי אז בואו נמשיך השלב הבא
הוא בעצם אותו דבר, רק למעלה, ואיך שנעשה את זה, זה ככה. פבלוק, פבלוק, רדסטון, רדסטון, בלוק, בלוק, ריפיטר שלוש תיקים וריפיטר שלוש תיקים. לא צריך לבדוק שזה עובד, כי נבדוק אחרי שנעשה את המהלך הבא, שהוא שלוש בלוקים, רדסטון, ריפיטר, ריפיטר. בלוק פה, ירידה של שלוש בלוקים מהבלוק הזה, ירידה של רדסטון, וככה. ועכשיו, צורה יותר נורמלית, מה שצריך לעשות זה אקסטנד לזה, אקסטנד לזה, אקסטנד לזה, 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 ולזה, שזה הדבר הכי קל בעולם, כי לא צריך שום דאבל פיסטון אקסטנדר יותר, מה שצריך זה להביא פיסטון ולהחזיר אותה. אז בואו נעשה את זה. אוקיי, אז מה שעושים זה בעצם נפעיל את זה, נראה איפה אנחנו צריכים לעשות. אוקיי, פה. מכיוון שאין לי שום מקום יותר להמשיך את זה פה, אני נאלץ לעשות את זה ברוחב של 4, שזה טיפה מבאס אותי. ואני גם ביקשתי ממישהו שיעזור לי, כמו שאמרתי לכם, שלא בניתי את זה לבד, כאילו, בעיקרון בניתי את זה לבד, אבל ביקשתי ממישהו יעזור לי לעשות את זה קומפקטי יותר, וזה בלתי אפשרי, כאילו, בעיקרון זה אפשרי לעשות את זה, כי הוא עשה את זה ככה ברוחב של 3. ומכיוון שכבר בניתי, ואני יכול לפרק את זה ולחשוב מחדש, אז אני רוצה לעשות את זה ב-4, שזה לא כל כך נורא. אז ככה, רדסטון בפיטר פיטר, פיסטון פה, בלוק פה, ורפיטר פה על תיק אחד, ועוד רפיטר פה על תיק אחד. עלייה של בלוק פה, עוד עלייה של בלוק פה, כן, ככה נכון? לא, משהו פה השתבש. לא קורה כלום, כן. זה לא משנה כל כך, אתם יכולים לעשות את זה ככה, אתם יכולים לעשות את זה ככה, זה לא משנה. אתם יכולים להשאיר את זה כמו שעשיתי, ואתם יכולים גם להוריד את זה למטה. זה אותו דבר. נעשה את זה, אתם רואים זה לקח, אותו דבר נעשה פה. פשוט, מי שלא הבין אותי, הבלוק הזה שיהיה פה אחד למעלה, אתם יכולים או להשאיר אותו, לא לשנות כלום, או פשוט להוריד אותו אחד למעלה כדי שזה כאילו לא ישתלב עם זה ויראה מכוער כזה. זה לא משנה, באמת זה לא משנה. כי בסופו של דבר אין שום טיפ שמפריד בהם. זה באמת לא משנה. פשוט ככה עשיתי את זה ברדסטון שם, אני פשוט לא רוצה פתאום לראות, רגע, למה ככה ולמה זה ככה וזה ככה, אז זה לא משנה. פיסטון פה, פיטר פה, ועוד פיטר פה, ורדסטון פה, ואופה. אז שימו לב שכרגע חלק שלמעלה מושלם. סקטן, כל השורה למעלה, נוכל לרווח. עכשיו פה. פה, שים. פה הצלחתי לעשות את זה ברוחב של 3, מישהו. אז פה שים שתי בלוקים. בלוק פה כדי לחסום את הרדסטון שלא ישתלב לי פה, כי זה באמת. כאילו, זה אסור שישתלב. פה בלוק עם רדסטון, בלוק עם פיסטון, רפיטר על 3 טיקים, רדסטון, ושימו לב, משהו. אותו דבר פה, רפיטר, שתי בלוקים, נעשה כאן בלוק כדי לחתוך את הרדסטון. בלוק פה עם פיסטון, פיסטון על 3 טיקים, רפיטר, מה יש לי?
פיטר שלוש טיקים, ו... סתם. מה שנשאר, זה את זה, למשוך חזרה. מה שעושים זה ככה, פוסמים פיטר, פוסמים פיטר, פיטר, זה לשתי טיקים, או השני השתי טיקים, זה לא משנה. פה פיסטון פיטר השתי טיקים או זה או הפוך, זה לא כל כך משנה כמו שאמרתי קודם, ככה וככה ככה, זה לא משנה שזה ישתלב. עכשיו ונמשך, ועכשיו, כפי שאפשר לראות, סיימתם את דלת הסטופר דופמירה הזאת. אתה פאק. יופי, אני גאון. סיימתם את הדלת. שהיא מאוד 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 מהירה. ככה אפשר להסתיר אותה. וזה אפילו מהיר באופן מפחיד, למרות שיש מישהו שעשה שתיים יותר מהיר ממני. בסדר, עכשיו מי שרוצה אני אעשה את העיצוב שאני אוהב, שזה לקחת שני הבלוקים המפוסלים של הקוורץ, כל השורה הזאת זה ככה, כל השורה הזאת ככה, לעשות את זה מהרפיטר קוין שיפט, כי אם תלחצו ככה, זה יצא לכם לצד. אז ככה, אוי, יש לי רון נחמד יותר. זה תהפכו ל... ככה, זה נחמד. ככה, כאילו, זה יראה כזה נחמד המסגרת. ו... אוקיי, בוא נראה. אוקיי, נחמד ביותר. אז תודה רבה שצפיתם. תנו לייק, תנו קומנט, תנו סאבסקרייב, תנו לי, תרשמו בתגובות איזה עוד דברים אתם רוצים שאני אבנה או אעשה עליהם מדריך מהסרטון שעשיתי פעם. או שאם אתם רוצים, תבואו לסרטון רדסטון, תסתכלו. אתם רוצים לראות משהו שאני אבנה, תגידו לי מה ואני אבנה אותו אז. תודה רבה שצפיתם.